טוב, אז לפני שמתחילים את הסרטון, אני רק רציתי להגיד לכם שאם לא שומעים אותי כזה טוב, מצטער, זה פשוט בעיה ברמקול שלי, ומקווה שתענו, ויאללה בוא נתחיל. טוב, אז מה קורה אנשים כאן? אני הייתי כאן משחק לשואה, אוקיי. משחק משחקים פרק 7. כן, זה הדק שלי, כל השיטה פה זה הג'יינט, שאני מאוד אוהב אותו שיטה, שזה ג'יינט, פריז או משהו. וכאן, ועוד התקפה זה הבחור פה, נראה לזה נייט, אייספיריט. טוב, אני עושה שתי התקפות ובואו נתחיל. כן, אין לי כבר סיבות. אוקיי, לא מוציא משחק. יופי. טוב, אנחנו נגד רוסי. בוא נראה. היה לי איך להתחיל. הוא ממש 3. אנחנו נשים פה אולי את האייספיריט. אוקיי. נכנסים פה עם המוסקטר. הוא גם שם את הסקלטונים. נשים פה את האייספיריט. שיתאבד. אוקיי. שם את המכשפה. שזה אותה וויץ'. שים אותו. את הבאולר. הבאולר פה יזרוק פצצה. לפי דעתי זה הבאולר, כי הוא זורק כמו הבאולר. נשים פה את הפריז ספל. את המיניונס כדי להוריד אותו. אוקיי. ובואו נניח פה את הג'יינט. אוקיי. בואו נראה. המוסקטר שלו ושלי בקרב. יש לו עכשיו את הוויץ'. אוקיי. הבחור הזה פה מאוד חזק, אני לא יודע למה הוא ל2. הוא אמור לעלות לפחות 3. אוקיי. רוב הדמויות פה הן עולות 2 או 3. שים פה את הפריז ספל. שים פה את האייספיריט. והאייספיריט פה יתאבד. אוקיי. אוקיי, שם עוד פעם את הוויץ' שוף איתו. שים גם אנחנו את המוסקטר. שים פה את זה. את הפריז ספל. הפריז הוא די טוב. אני שמח שקיבלתי אותו מהפג'יקל. אוקיי, הוויץ' הזאת לא טובה. איזה הרבה נזק יכולה לעשות פה. טוב. אנחנו נוסיף לצד השני. אבל שאין במשחק, נראה לי אין במשחק הזה רוק ריידר. שאני לא שמתי אוף. עכשיו אני רק שם שהוא עשה לי התקפה מטורפת. ספירט. אוקיי. גם פה עשה לי התקפה די טובה. אם הוא היה מוסיף את הדרגון לשם רע. לא כזאת התקפה. משהו. נשים פה את הסוג של ולקורי. נשים פה את הפריז. ונוציא פה את הג'יינט המטורף הזה. אוקיי, נשים פה את המוסקטר, כי הוא שם לנו את החרטות שלו. טוב. נשים פה את הבאולר. והג'יינט ידפוק. אוקיי. נשים פה את האייספיריט. לא, רק שלא יתאבד על סקלטון, אוקיי. מזל. האמת היא שהוא אפילו לא יתאבד על כלום, אוקיי. נשים פה את זה. אוקיי, פריז. אייספיריט, הכל. אוקיי, נראה לי הורדנו את הטאוור. אבל אני רוצה להרוג את המכשפה הזאת. המכשפה מאוד חזקה, יכולה להיות מטורפת. שים פה את הג'יינט. הג'יינט יכול להיות גם מאוד מטורף. יש לו עוד פעם פוש. שוב לשים לצערי הרע. אוקיי.
ולא מאמין. היינו כזה קרובים, יואו, חברים. טוב, אני רוצה פה לעשות עם ניצחון, אז בוא נעשה באטל. עוד כאילו, עוד באטל. אוקיי. בוא ננסה לעשות פה, וואי, אני כל כך רוצה את הפרינס. בוא נראה, אוקיי, הוא גם ב5, יש לו את הסקלטון. משחק בינתיים די גרוע. שים פה את המוסקטר. מוסקטר נשפר כמה שיותר חזקה פשוט. עושה וויץ' זאת. אוקיי. וואו. הם חזקים אלה. אני אומר לכם. אפשר עליהם פשוט. כמו אליט ברבריאנס. באמת ככה. או פאק, לא. או פאק. לא, אוקיי, עושה ארוז. מה? שמתי מוסקטר? חשבתי שזה היה... אוקיי, אני דפוק. לא. עוד פעם האלייט ברבריאנס האלה. פריז. הספירט. הופה. ובום, התקפה. נו, שמו פה חצים, אני צריך פה. נו, תרוג את זה, לא. טוב. לא כזה זה טוב. מקווה שהג'יינט פה ידפוק מכות. אוקיי, הוא לא ידפוק אפילו, נראה לי עוד 5. אוקיי, עוד פעם הליט ברבריאנס האלה מצטרפים, אני לא רוצה שהם יחיו, לא. אוקיי, הפעיל את הבית. איזה כפרה עליו. הפעיל לי את הבית. אוקיי. שים פה עוד פעם את הג'יינט. הג'יינט יכול להיות מאוד חדש ומאוד חזק. עכשיו אנחנו נשים פה את הפריז איתו. נפריז את זה. נפריז את זה. What the fuck? יש שני אוגריידרים. כמה גלביניה? או פאק, יש שני אוגריידר. טוב, אנחנו סתם פריז. אוקיי, לא, עכשיו אני רק שם לב שהם שתי אוגריידר מטורפים. וואו. רגע, מה הולך פה? אוקיי, זהו, הכל בסדר. אוקיי, בואו נשים אותו כדי לתת לו הרבה דמג'. הוא שם את הוויץ', כי זה וויץ'. שים פה את הפריז. את המיניונס. טורפים המיניון האלה. רד ספיריט. אוקיי, הוא לא נותן, אני לא מאמין. אוקיי, יש סיכוי לנצח, נו. צריך פה הרבה דברים, הרבה. הוא לא נותן. זה מניאק. פשוט לא נותן לנו. אוקיי, אנחנו צריכים לשדפוק דברים. וואי, פריז לא. בום, פריז, טוב. עוד מכה, לא. אנחנו שחרר את הניצחון. שיט. בעיות אינטרנט. לא. היית טוב בבעיות אינטרנט לדפוק דברים. לא. יאללה. 2 מכות אני צריך. לא. אוקיי. 2 יגמרו בתיקו. פאק. פסה. אתם משחקים נגמרו בתיקו, תגידו בתגובות אם אתם רוצים עוד סרטונים בסוג הזה. תשאירו לייק, תשאירו סאב, ויאללה ביי! זה הסרטון שלנו, תנו לייק, תנו סאב, ויאללה ביי!